כנס השלטון המקומי זה הקפיצת מדרגה משמעותית בנושא של ניהול ערים חכמות. התייעלות הזאת תפנה הרבה מאוד משאבים. בצד שני, שירותים יעילים ומהירים לתושבי מדינת ישראל. זה המפגש האידיאלי בין הרשויות המקומיות למשרדי הממשלה על מנת לתאם ולעשות את העבודה טוב יותר. מוני אקספו, הזירה העסקית הכי חזקה שיש כיום בסקטור המוניציפלי. יש כאן יותר מ-170 מציגים, הם פוגשים את כל מקבלי ההחלטות ברשויות המקומיות. חגיגה עסקית נדירה. מדהים איך במקום אחד קיבצו את כל החדשנות המוניציפלית שקיימת. ואנחנו יודעים שהשלטון המקומי, אם הוא חדשני, התושבים חדשניים, וזה מגיע לכל אחד ואחת מתושבי מדינת ישראל.